טוב, צהריים טובים לכולם. אני רוצה להודות גם שהגעתם במזג אוויר הנהדר הזה. למרות שאני לא יודע אם יש שלג בחיפה, אבל למי שמגיע מהצפון זה מאוד קשה. נושא ההרצאה שלי זה מליגננסי קמופלאז'ס פר אימפלנטיטיס. אני אדבר איתכם בעיקר על הנושא הזה מההיבט הדנטלי וגם מההיבט הכירורגי שלנו. לפי הספרות, סרטן חלל הפה, שזה בעיקר סקוואמוס סל קרצינומה ב-90% מהמקרים, נדיר שהוא מתואר בספרות שקשור גם לשתלים דנטליים. סך הכל יש פחות מ-12, אני מצאתי בערך 9 מקרים בספרות שמדווחים על קשר בין סרטן חלל הפה והופעה שלו סביב שתלים דנטליים. התחום שאני מתעסק בו זה תחום של ביולוגיה מולקולרית שמנסה לגלות מרקרים שקשורים לסרטן הפה. עד היום בעצם אין לנו אף מרקר מולקולרי שאפשר להגיד בעזרתו אני יכול להשתמש בשביל לזהות מקרים של אנשים שיש להם נטייה לסרטן, שאפשר לגלות את זה לפני שהסרטן מופיע. בניגוד למחלות אחרות, יש הרבה מאוד פוטנציאלים שאנחנו כרגע חוקרים אותם, גם במחלקה שלנו ברמב"ם, ופרסמנו על זה כמה מקרים, אבל עדיין לא הצלחנו להגיע למרקר שאני יכול לבוא ולהגיד לרופא שבודק את החולה, שאם יש לו חשד, הוא באמת יכול לקחת בדיקה דם פשוטה ולבדוק ולהוכיח אם יש או אין סרטן לחולה. זה בניגוד לסרטנים אחרים שבטח חלק מכם כבר מכירים, גם סרטן השד, פרוסטטה, מי לא מכיר את ה-PSA המפורסם, אנשים שמגיעים ומקבלים בדיקה דם ואפשר לדעת אם יש או אין עלייה של ה-PSA, וזה מדד לסיכון לסרטן, לעלייה לסרטן של הפרוסטטה. לקולון יש, כמעט לכל הסרטנים בחלל, מחוץ לחלל הפה יש להם את המרקרים שלהם, ולרופאים הרבה יותר קל, כי הם יכולים עם חשד קל לשלוח לבדיקת דם ולהגיד אוקיי, יש או אין. ובמקרה שלנו, מה שאנחנו מסתמכים זה עליכם, הקלינאים שנמצאים פה, ואנחנו לא יכולים בעצם בלעדיכם. כל הנושא של הגילוי הראשוני, ההבחנה הראשונית היא שלכם. אתם מפנים אלינו, אנחנו מטפלים. לכן אני רוצה לבוא ולהדגיש לכם את כל הנושא של הפרדיספוזיציה. אנשים שיש להם נטייה או סיכון יותר גבוה להופעה של סרטן, בעיקר בנושא של השתלות, של שיניים, הם אנשים שצריך לקחת לתשומת לבכם ולהיזהר קצת יותר, בעיקר בפרוצדורות כירורגיות כמו התקנה של שתלים דנטליים. בין השאר, שוב, בגלל שאין לנו מרקרים מולקולריים, אין לנו יכולת להבחן, אין לנו יכולת לדעת, רק על ידי מבט ולבדוק קלינית. כל גירוי כרוני בגוף האדם יכול להוביל לסרטן. אני אתן לכם כמה דוגמאות כדי שתבינו שהדבר הזה קורה וקיים, ואת התיאוריה שלי לגבי למה זה קורה בחלל הפה. בכל מקרה של, למשל, הליקובקטר פילורי, למי שמכיר את הנושא של קבקבה, ברגע שיש הליקובקטר פילורי, גירוי כרוני, הגירוי כרוני גורם להופעה של קיב, הגוף מנסה לתקן את עצמו. אני אכנס ממש בקצרה לנושא המולקולרי. בגוף שלנו יש משהו שאחראי על הכפלה של ה-DNA, זה נקרא פולימרז. הוא כל 1,000 בסיסים עושה טעות אחת. אם הוא עשה טעות אחת באזור בסדר, הכל בסדר. אם הוא עושה טעות באזור שהוא לא תקי, שהוא אחראי על מנגנוני הגנה, התא הזה עלול להתפתח להיות סרטן. זאת אומרת, זה המצבים האלה, כל מצב שבו יש גירוי כלשהו שגורם לגוף שלנו לנסות לתקן את עצמו, זה יכול להוביל לסרטן. ודוגמה שאני מראה לכם כרגע, הליקובקטר פילורי, לאורך זמן קבקבה יכול להוביל למלט לימפומה, שזה לימפומה של המעי. ברונכיטיס, מצב שיש לך דלקת כרונית, כל הזמן שיעול, כל הזמן לבריאות, כל הזמן הופעה של לך ודברים כאלה, שוב, זה גורם לגוף להתמודד עם ריפוי. והריפוי הזה, שוב, יכול להוביל גם למלט לימפומה. מי שלא מכיר, סיוגרן סינדרום, סינדרום של היובש בעיניים ובפה, אז אנחנו רואים אותו גם בחלל הפה. גם הוא, בגלל שזה גירוי כרוני, הרבה זמן, לאורך הרבה מאוד זמן, יכול להוביל להופעה של מלט לימפומה. מלט זה מוקוס אסוציאטד לימפטיק טישיו. במקרה של סיוגרן זה יכול בעיקר להיות בפרוטיס, גם באזורים אחרים, שפה תחתונה, שפה עליונה, אבל בפרוטיס יש בלוטות לימפה שנמצאות גם מחוץ וגם בתוך הקפסולה של הפרוטיס. מה שאנחנו רואים הרבה מאוד פעמים, אפוליס פיסורטום,
מקרים של תותבות שלא מותקנות נכון, מתחיל, הגוף מתחיל לתקן את עצמו, מתחיל לגדל, לעשות היפרטרופיה. רקמה מתחילה לבלוט, זה מה שאתם רואים, העודף רקמה שמופיע סביב, סביב התותבת, אפוליס פיסורטיום, זה מצב התחלתי, זה לא מצב שטרום אמיר, אבל קיב, חוזר וכרוני, הגוף מתקן, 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 יעשה כבר טעות אחת, וטעות הזאת יכולה להוביל לסרטן. כרוני קנדידיאזיס, כל מה שקשור לארוזיב קנדידל, מצבים שבהם יש פטריה בחלל הפה, הפטריה הזאת שוב מתקלפת, יש דמם, הפטריה הזאת גורמת לגירוי כרוני של הרקמה, כמו בהליקובקטר, כמו בסיוגרן, כמו בברונכיטיס, כל המצבים האלה, אנחנו צריכים לדעת את זה כקלינאים, כי בן אדם שנמצא לאורך הרבה מאוד זמן עם פטריה בפה, לא להתייחס לזה כאל, אוקיי, תן לו ניסטטין או דקטרין והכל יהיה בסדר, כי זה גם, זה הרבה פעמים גם יכול להיות מתחת לזה סרטן שלא שמנו לב, ויש לנו מקרה אחד של רופא שיניים, אני לא אגיד את השם שלו, הוא הגיע למחלקה שלנו לפני 5 שנים. הגיע עם נגע בלחי שהיה סרטני T3, ובמשך 6 חודשים הוא נתן לעצמו אורקורט, כי היה לו שן חדה, והוא הסביר לעצמו שהיה לי שן פה, ואני נושך את הלחי, והלבן זה קנדידה. וזה היה סרטן, ולצערי הרב הוא נפטר אחרי שנה, עוד במשקל המקורי שלו, היה לו סרטן, סרטן נורא אגרסיבי, אבל שוב, זה מקרה שבו רופא שיניים שיש לו את הידע ומבין איך זה, מה צריך לעשות, עדיין אצלו בתוך הפה, 5 שנים עם אורקורט. כל הנושא של שיניים, כל הנושא של כתרים, אז כשאתה עושה כתר, יש לך את האמרג'נס פרופייל, נכון? הצורה שבה השתל יוצא הצורה שבה הכתר יוצא מהשתל או מהשן, האמרג'נס פרופייל מאוד, מאוד חשוב, גם, זה נשמע דבילי, אבל אם אתם לא עושים בוק על קורידור ולא אין לסת עליונה שמגנה על הלסת התחתונה, אז הוא אוכל את הלחי שלו, הוא נושך את הלחי שלו. הנשיכה של הלחי הזאת זה גירוי כרוני, גירוי כרוני יכול לעשות קיב כרוני, אמרנו, קיב כרוני, הפולימרז עושה טעות 1 ל-1,000 בסיסים, אם הוא עשה את זה בפי 53, זה יעשה סרטן. אוקיי, כי הדברים האלה הם בגדול מאוד, אבל זה חשוב מאוד לדעת אותם. הנה כמה דוגמאות, GI Tract Malt Lymphoma, זה המראה הקליני שלה. Lung Malt Lymphoma, גם פה, שוב, גירוי כרוני, ברונכיטיס, לאורך הרבה מאוד זמן, יכול להוביל לסרטן, חשוב לשים לב לזה. סיוגרן סינדרום לימפומה, במקרה הזה, בשפה התחתונה, ברוב המקרים זה מופיע בבלוטות הלימפה של הפרוטיס. זה נראה נורא תמים, אבל שוב, זה סרטן. אפוליס פיסורטום, דיברנו על זה, התותבות. חשוב לדעת שהתותבות האלה מתיישבות בתוך החריצים האלה, ובתוך החריצים יכול להופיע גם קיבים. במצבים שהם פתולוגיים, חייבים לשים לב אליהם, שוב, בעיקר בחולים שיש להם נטייה לזה, ואני אכנס לזה יותר עוד כמה דקות. אורל קנדידה, אתם רואים את הנזק שהדבר הזה עושה לרקמה, יש לנו דפפילציה, יש שם הופעה של דמם אם אתה מנסה לגרד את זה. מתחת, להרבה פעמים אנחנו רואים סרטן בפה, שמעליו יש קנדידה. וזה הסוואה רצינית, כי אתה לא שם לב לזה, ואתה לא, אתה רואה קנדידה, אתה נותן ניסטטין, אתה לא ממשיך מעבר לזה. בהרבה מאוד מקרים הדבר הזה יכול להתפתח גם לסרטן. ומה שבדרך כלל רואים ומאוד קל לפספס, אתם לא יודעים מה הביצה ומה התרנגולת, כי הרבה מאוד פעמים בן אדם מגיע עם גידול שהלך וגדל, וככל שהוא גדל, באיזשהו שלב הוא מתחיל לנשוך אותו, ואז מופיע קיב על הגידול. ויש את המצבים ההפוכים שבן אדם התחיל לנשוך, כמו המקרה הזה, נשך, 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 והקיב הזה התפתח לקיב סרטני. אבל יש גם, כאילו, יש את שתי המצבים, ואתה אף פעם לא יודע מה הביצה ומה התרנגולת, אבל אתם רואים פה, זה שן שנמצאת בדיוק בצורה של הקיב, לא להתייחס לזה בקלות ראש. שבועיים לא עובר, מסירים את הגורם. שבועיים לא עובר, להפנות לפה ולסת. אני אתן לכם כמה דוגמאות של מקרים שאנחנו טיפלנו במחלקה, על מקרים של רופא שעשה שתלים והכל היה בסדר, והוא ראה את המקרה וזה היה נראה לו כמו פרי אימפלנטיטיס, אבל זה בעצם היה סרטן. בכל החולים, במקרים שאני הולך להציג, זה בעצם היה להם פרדיספוזיציה, היה להם נטייה למשהו. וזה בעצם ה-take home message, זה מה שאני בעצם רוצה להעביר לכם היום, את הנושא של הפרדיספוזיציה. חולים שיש להם נטייה למשהו, כמו ליכן פלנוס, פמפיגוס וולגריס, סיוגרן סינדרום, צריך להיות זהירים יותר איתם, להתייחס לזה יותר ברצינות. המקרה הראשון, מדובר על אישה בת 74. מבחינת ההיסטוריה הרפואית שלה, היה לה קריטה של הרחם והתיירואיד כתוצאה מקרצינומה, ו...
היה לה ליכן פלנוס, זה היה הגורם שאנחנו נתמקד בו. שש שנים לפני זה היא הלכה לרופא שיניים שלה, שעשה לה שתלים דנטליים במנדיבולה. כשהיא הגיעה אלינו היה לה נגע אקזופיטי גדול סביב השתלים. חשוב מאוד לראות איך זה נראה. המראה של זה ברנטגן היה נראה כמו פר אימפלנטיטיס. כשאנחנו לקחנו ביופסיה הייתה תשובה של When Differentiated Squamous Cell Carcinoma. אתם יכולים לראות, הלס תחתונה, אני אסמן לכם את האזור. זה אזור שהוא... אותו. זה אזור שהוא נראה כמו פר אימפלנטיטיס, נראה אובדן של עצם. הבעיה בדבר הזה, וזה מה שחשוב לי להדגיש פה, לחולים של ליכן פלנוס יש נגעים לבנים בפה. מי שלא מכיר, אני ככה אתן אחר כך כמה תמונות. זה, יש נגעים לבנים, וכשהחולה מגיע במצב הזה, ואתה רואה את הנגעים הלבנים האלה, ואתה עשית את השתלים, אז הכל בסדר, זה נגעים לבנים של ליכן פלנוס, אני מכיר את זה. הכל יהיה בסדר. אבל זה סרטן, כשמסתכלים על זה מהחלק הפנימי, זה גדל. זה גידולי, זה היפרקרטוזיס, זה גידול, אוקיי? זה משהו שמצריך ניתוח גדול מאוד ורציני. במקרה שלה, כמו בכל חולה שמגיע למחלקה שלנו, עובר בדיקה רוטינית של סיטי ראש צוואר חזה, אולטרסאונד בטן, כדי לראות שאין לו גרורות בגוף. ברגע שאין לו גרורות, הוא לא M1 והוא יכול לעבור המשך לניתוח שלנו. הניתוח במקרה שלה, הסתדלנו לשמור על הגבול התחתון של הלסת, אז עשינו רק קריטה של, זה נקרא מרג'ינל מנדיבולקטומי, רק קריטה של החלק התחתון שלה, עד הגבול התחתון. בגלל שזה היה בקו האמצע, הייתה צריכה לעבור נק דיסקשן דו צדדי, אז היא עברה בילטרל סופרומואד נק דיסקשן. בשביל לשחזר את הלסת, לקחנו לה עצם מהרגל, פיבולה, חיברנו אותה עם כלי הדם שלה לצוואר, וראיתי אותה לפני שבועיים, 12 שנים אחרי המחלה שלה, היא ללא מחלה, כלומר היא בריאה ומכונה כבר גם לשתלים, היא מתלבטת עדיין. המקרה השני זה אישה בת 57, גם פה מבחינת ההיסטוריה הרפואית, וזה מה שחשוב לי, זה מה שחשוב לי לציין, פה היה לה גם סיסטמיק לופוס אריתמטוזוס וגם ליכן פלנוס. זאת אומרת, היה לה SLE, או בעיקר נגעים אדומים, אירוזיביים, וגם ליכן פלנוס, שזה נגעים יותר לבנים, וגם יכול להיות אירוזיבי. גם פה, פחות או יותר אותם זמנים, חמש שנים לפני זה, היא עברה השתלות דנטליות במנדיבולה. כשהיא הגיעה היה נגע אקזופיטי גדול, היה אובדן עצם, גם פה זה נראה כמו פר אימפלנטיטיס, ובביופסיה היה well differentiated squamous cell carcinoma. גם פה אתם מסתכלים, צד שמאל, למטה, זה האזור. אוקיי, זה לא משהו צועק, אבל כן חשוב לראות בדברים האלה, אתם רואים את החלק הקורטיקלי. כשאתם עושים צילום פריאפיקלי, אתם תראו שהלמינה דורה, שזה הקורטקס, ייעלם בסרטן. אוקיי? יש לא רק ספיגה, אלא גם אובדן של למינה דורה, ו... זה כן נראה אחרת גם בקליניקה. וזה מה שאני רוצה להראות לכם. החולה יש לה ליכן פלנוס ולופוס. אז כשאתה עושה לה שתלים, אם אין לך את ההבחנה ואת היכולת להבחן, אתה עלול להסתכל ולהגיד, זה ליכן פלנוס, זה שטויות. זה חשוב לדעת ההבדל. חולים כאלה, אם אין להם מעקב, זה לא ליכן פלנוס. בסדר? זה סרטן. זה סקוואמוס סל קרצינומה. היא עברה את הרוטינה, כמו החולה הקודם, היא עברה סיטי ראש צוואר חזה, אולטרסאונד בטן, לוודא שאין לה גרורות. פה היה סגמנט על מנדיבולקטום, היה קריטה של כל הסגמנט של המנדיבולה, פה אין ברירה במקרה הזה. וגם פה ניקוי של הצוואר על ידי סופרומואד נק דיסקשן, וגם פה שחסור על ידי פיבולה. היא היום 9 שנים אחרי הניתוח והיא גם דיזיז פרי. המקרה השלישי והאחרון שאני רוצה להציג, מדובר בגבר בן 85, מבחינת ההיסטוריה הרפואית, בן אדם מורכב מבחינת המצב הרפואי שלו, יש לו אורטיק ולב ריפלייסמנט, מייטרל ולב ריפלייסמנט וליכן פלנוס. זאת אומרת, אתה צריך לתת לו פרופילקסיס, נכון? מבחינה רפואית, וליכן פלנוס שזה המחלה המקורית שלו. גם פה, מבחינת הזמנים זה תמיד די דומה, 5 שנים לפני זה עבר שני שתלים, לסת תחתונה, 33-43, תותבת על. בהופעה שלו כבר שתל ב-43 אף החוצה. כתוצאה מאובדן עצם משמעותי, והמראה של הקליניקה, עוד פעם, נראה כמו פרי אימפלנטיטיס, בביופסיה well differentiated squamous cell carcinoma. אתם יכולים לראות פה את התמונה, זה הצד, יש את הצד השמאלי שחסר את השתל, והצד הימני זה בעצם האזור עם אובדן עצם המשמעותי סביב השתל, והשתל נראה כאילו ממש באוויר.
זה לא ממש דרמטי. זאת אומרת, אם שולחים לכם את זה בצילום באימייל, אז אוקיי, בסדר, יכול להיות שפה אובדן עצם, השתל אולי הלך וזהו. אבל מה שחשוב לי זה להראות את הקליניקה, כי כשאתם מסתכלים על הקליניקה, זה מה שאתם צריכים לראות. היפרקרטוזיס, אוקיי? מצבים שבהם אני יכול גם לראות את זה עם חולה ליכן פלנוס. אבל זה ממוקד, זה גדול, זה בולט, אוקיי? זה לא נראה כמו ליכן פלנוס. אתם יכולים לראות שמסביב, באזור הזה, יש ליכן פלנוס, פה יש ליכן פלנוס, אוקיי, אבל זה לא נראה אותו דבר, זה ממוקד וזה קיבי יותר ויש פה נגעים עגולים, הדברים האלה חשוב מאוד להבדיל ביניהם, בעיקר אם רופא מחליט לעשות שתלים בחולים כאלה. אתם יכולים לראות את הבעייתיות של הגידול הזה, הגידול הזה פרץ כבר את האור, זה גידול מאוד גדול, מאוד משמעותי, במרכז, בקו האמצע, כלומר אתה לא יכול לעשות לו קריטה קטנה, אתה צריך לעשות קריטה גדולה ואתה צריך גם לנקות את הצוואר דו צדדי. מזל שאני לא אחרי, לפני ההפסקה, כי אף אחד לא היה אוכל. אחד נהדר. מבחינת האבלואציה הרגילה, הוא עובר בדיקה של סיטי ראש צוואר חזה, אולטרסאונד בטן. אם מוצאים את הסטזות, כמובן שלא מנתחים. עבר סגמנטל מנדיבולקטומי, כולל קריטה של האור. בילטרל סופרומייד נק דיסקשן. פקטורליס, בגלל שהוא בן אדם בן 85, לא יכולנו לעשות לו פרי פלאפ, אז לקחנו פקטורליס והשתלנו לאזור של המנדיבולה שמכסה על הפלטה. אחרי שנה הוא נפטר לצערי הרב, זה בן אדם בן 85, אני די משוכנע שחלק מזה זה גם הגיל שלו, אבל הוא שרד שנה אחרי הניתוח. אתם רואים תמונות לליכן פלנוס, איך הוא נראה, יש את הרטיקולר וכל המראה, הוא מראה שנראה כביכול סוער, אבל אנחנו מכירים את זה, חלק מזה אירוזיבי, צריך להתייחס יותר לדברים האלה. מה שאני בעצם הצגתי פה היום ומה שאני רוצה להגיד לכם זה הנושא של הפרדיספוזיציה. חולים שיש להם, למשל, ליכן פלנוס, זה לא חייב להיות ליכן פלנוס, זה יכול להיות סיוגרין, אבל חולים שיש להם ליכן פלנוס, יש להם פרדיספוזיציה, יש להם סיכון לסרטן, והבעיה זה שאם אתה לא עם עין שיכולה להבחין בדברים האלה, עדיף שלא תעשה שם שתלים. למה? כל נגע לבן יכול להיות ויכול להיראות כמו חלק מהמחלה הטבעית, המקורית שלו, ובכלל לא... לא, לא, לא יעלה לך החשד, כי המראה של התמונה פה למעלה זה ליכן פלנוס. כל הנושא של מקניקל סטרס, עצם ההתקנה של שתלים בחולים כאלה, אמרנו, יוצר איריטיישן. עוד דבר חשוב, עושים שתלים. אם אין את טאץ' ג'ינג'יבה סביב השתלים, ואז הרקמה מתחילה לזוז סביב השתל, זה גירוי כרוני. כל הזמן, אתה שם תותבת, זה מזיז כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. אתם ראיתם בתמונות הקודמות, אני הראיתי את החולה שהיה לה בצד שמאל, סרטן, לא היה לה בכלל לטאץ' ג'ינג'יבה. זה יכול מאוד להיות שהיה חלק מהבעיה. אבל במקרים האלה, חלק הדברים המאוד חשובים זה הגירוי. כמו שהראיתי לכם, מלט לימפומה, כל הדברים האלה, בכל הגוף. גירוי כרוני יכול להוביל להופעה של סרטן. יש הרבה מאוד דיווחים בספרות גם על הנושא הזה. טראומה, גירוי כימי, גירוי של חום, כל הדברים האלה יכולים להוביל לסרטן ויש הרבה מאוד דיווחים לזה. גם כיבים כרוניים, סינוס טרקטס וברנס, כוויות. למה זה חשוב? כי גם בכוויות ובכוויות כימיות לפעמים יכול להיות, יכול להופיע סרטן, סקוואמוס אל קרצינומה, וזה נקרא גם מרג'ולינס אולסר. אז ככה, למי שלא שמע, מרג'ולינס אולסר זה איזשהו נגע אגרסיבי, אולצרייטינג, זאת אומרת כיווי, של סקוואמוס אל קרצינומה שמופיע או באזור שעבר טראומה או באזור כרוני שיש לו דלקת כרונית או באזור של צלקת, כלומר זה יכול להיות צלקת כתוצאה מניתוח, זה יכול להיות כתוצאה מכוויות, יש הרבה מאוד אנשים עם כוויות בידיים שמופיע להם סקוואמוס אל קרצינומה, זה מרג'ולינס אולסר. הסיבות לזה הן לא ידועות, אבל ככל הנראה מעורב פה הנושא של מוטציות בפאסט ג'ין, לא ניכנס לזה, זה כמו פי 53, אחראי על האפופטוזיס, על המוות של התאים. בעצם מה שאני ניסיתי להראות, אני חוזר על עצמי, אבל הנושא של חולים שהם עברו פרדי, שהם בפרדיספוזיציה, השילוב של טראומה וגירוי כרוני, חסר של טאץ' ג'ינג'יבה, אמרג'נס פרופייל, תותבות שהן לא מותקנות נכון, בחולים שהם פרדיספוזד, חולים כמו ליכן פלנוס, או אירוזיב, או SLE, הנושא של מליגננסי זה דבר שהוא יכול לקרות וכל דבר, וזה בעצם הטייקו מסג' שאני רוצה לתת לכם, מה שאתם תלכו איתו הביתה. בחולים שהם פרדיספוזד, כל נגע רדיולוצנטי, אחרי התקנה של שתלים, עדיף מיד לעשות ביופסיה, אוקיי? להפנות אותו מיד לפה ולסת,
ולקחת ביופסיה. בחולים שהם בכלל, ליכן פלנוס וכל אלה, תמיד עדיף לעשות את זה בבית חולים, אני לא רוצה לקחת לכם פרנסה, חס וחלילה, אבל המעקב והפולו-אפ זה הדבר הכי חשוב. כי הרקמה הזאת כל הזמן משתנה, ואנחנו כן מאומנים כבר לראות את הדברים האלה, ולכן חשוב מאוד שחולה שעבר את הטיפול הזה יישאר במסגרת של בית חולים. יש מספיק עבודה בחוץ. הנושא של מליגננסי שיכול להיראות כמו פרי-אימפלנטיטיס. כבר היה וחולה עברת את הניתוח, יש שתלים בפה שלו. אתה יודע שיש לו בהיסטוריה ליכן פלנוס, כל מצב שנראה לך כמו פרי-אימפלנטיטיס, תשלח לביופסה או תנסה לעשות, תמיד עדיף להעביר אותה לבית חולים, כי זה דבר שיכול להופיע ולהיות סרטני. זה הכל, תודה רבה לכם.